מחפשים משטח פעילות לבייבי שלכם? הנה כמה סיבות מדוע לבחור במשטח של הריונית. צבע המשטח ניטרלי ובהיר, כזה שכל צעצוע שנשים עליו יבלוט וימנע עומס גירויים. המשטח נעים למגע, עבה, קשיח, בולם זעזועים, ומתאים לכל שלב התפתחותי. הוא מתנקה בקלות ולא משאיר כתמים, ובכך מאפשר לכל בני הבית להיות עליו ללא חשש לתחזוקה קשה. ולא פחות חשוב, המשטח משתלב מושלם בבית, בזכות צבעו הניטרלי. הוא מתקפל בקלות ובכלל לא תופס מקום. כמה סיבות למה משטח פעילות של הריונית הוא הכי טוב עבור הבייבי שלכם. למשטחי פעילות שונים יש רמות קשיחות. במשטח פעילות הספציפי הזה הוא גם קשוח וגם גמיש, מה שהופך אותו למתאים לכלל הגילאים. החומר שעוטף אותו הוא קשיח, ואז נוצרת התנגדות עם הקרקע שגורמת לעידוד זחילה. החומר הפנימי שלו הוא קצף שבולם זעזוע ומונע מכות. חשוב לבחור משטח פעילות בעל גוון אחיד כדי שלא יהווה גירוי בנוסף לצעצועים הנמצאים עליו. ולא פחות חשוב, עדיף שהוא יהיה אסתטי ויתאים לעיצוב הבית. שימו לב איזה יפה זה משתלב עם הסלון. כדי לבחור משטח פעילות שיהיה מספיק גדול עבור התינוק שלנו כדי שיהיה לו מרחב לתנועה. המינימום זה 1.20 על 1.20. ולא פחות חשוב, עדיף לבחור משטח פעילות שמתנקה בקלות. שימו לב באיזו קלות אני מנקה את המשטח פעילות של הריונית. מעבר לכך, חשוב לוודא שהמשטח פעילות יכול להתקפל כדי שתוכלו לאחסן אותו בקלות, והכי חשוב לקחת אותו איתכם לאן שרק תרצו. ובגלל כשעברתי דירה חיפשתי בנרות פתרון למשטח פעילות המכוער הזה, ואתם לא יודעים איזה משטח נדיר מצאתי בהריונית. הוא משתלב לי בול בעיצוב של הבית, ואני לא ממהרת לסגור אותו כל פעם. תראו כמה זה יפה. הריונית, אוקיי, שזה מותג ישראלי, ייצרו משטחים שהם כמו משטחי ג'ימבורי, אבל מתקפלים. מה זה אומר בעצם? זה אומר שהמשטח הוא עבה ולא רך, ככה שהוא בולם זעזועים, הוא כמובן מבודד מקור של הרצפה. הוא לא רך והוא לא קשה, הוא איפשהו באמצע, הוא יותר לכיוון הקשה, אבל הוא לא ממש קשה, ככה שהוא מתאים, בעצם מלווה את התינוק שלנו מלידה ועד זחילה. לא תצטרכו משטח נוסף.